אחר צריך להגיע השולחן הזה שהזמנתי. מזל. בוא נראה איך זה יהיה. טוב, תן לי דקה, היא משגעת אותי. רגע. מה יהיה? Let's see. נסגור גם את החלון. רוצה נעים. אני משחק על יום שקר לי. לא אוהב טמפרטורה רק נעים. אולי גם כי המחשב מפיץ חום וזה ליד הרגליים, זה לא נעים לי. טוב, נעלה למעלה במדרגות. לא, אני מחכה לך. Whatever lies beyond the מה אתה stars. כועס? על מה? אני לא כועס, כאילו, מה, יאללה, נו, בוא כבר. הנה, אני בא. לא ידעתי איפה. אני רואה. אז כאילו, רק מדבר. שקט פנדה, די. די. תגיעו בשקט. כבר קרב. נגד רדישו. Don't linger. Just like old times. מה אנחנו? לא זוכר בכלל איפה היינו, מה אנחנו עושים? אני זוכר, אתה זוכר? לא. הנה אנחנו פה מגדל, הורדנו את הקומה הזאת. My fate. לא, אל תגזים, זה אני זוכר, אני לא זוכר מה יש בדמויות, מה יש לי, מה... And move. בוא לפה. Fall by my hand. מה עכשיו? איזה טלפון זה? You will die before you reach my כן, love. נורא נורא. Perhaps then you will be obedient. אז נו. כן. כן. אני זוכר, כן. נו. מתי הוא הולך לפרק את השולחן? בסדר, אני אתאם. אמא, ביום ראשון נעשה את זה, אני לא הולך לשם לפני זה. טוב, אמא, עכשיו שאלה, ברצינות, ברגע זה דחוף? זה... טוב, בסדר, ואני אזכור עכשיו עד יום ראשון. אני לא יכול כרגע, יאללה, נדבר איתך, ביי. שלחי לי בוואטסאפ. God damn it, איזו אישה מעצבנת! פאק, 3 ימים איתה, תקשיב. הוא חיפנה אותנו. יותר גרוע מהחתולה שלי.
יעשה חץ, חבל את חץ. כן, הנה, הורדתי את זה. ריאקשן. What now? לעשות פסים. צבאי, יפה. Best be on my way. אתה צריך אותו נראה לך? מי זה אותו? פלייל, יש עליה. פלייל אני בטוח לא צריך. Cursed to put my hands on everything. מה יש פה? מה זה אני חושב פה זה גיר בעצם. לא גיר, פחם. בעצם פחם. טוב, אין עוד משהו פה בקומה הזאת ש... הנה, זה פה אסור לנו היה להסתובב, לא? משהו כזה, הדלת האדומה. זה החדר שלו, לא? כן. אני מניח שהוא למעלה. היינו כבר בחדר שלו, לא? שזה לא, זה חדר אחר. סגורה. זה מימיק. היה גם כאלה באנדרדארק שפספסנו. הקרוסבו שלו כזה מסריח. צולה. Important is ever easy. Don't waste a step. אשכרה יש בתוך זה דברים, כאילו, יוזרס, אבל יש. Melodia Thorn, loving mother, beloved wife. Her light will never be forgotten. No traps, please. וואי, אלה רובס נראים יפים. זה ארמור. איך נראה? נלמש את זה רגע, זה נראה. I need a quick word. זה לא חסוי, סתם זה. Open up. זה ואיכותי. Her mournful eyes take in every detail. טוב, לפני שנעשה את הקו שלו.
אפשר לקחת את התמונות האלה? That scent. The Selûnite magic on your skin. It fills this place. It fills my head with things I miss. I cannot remember them, but I do miss them. אני מדבר עם הכלב. קיוויתי לשכנע אותו להצטרף אלינו. זה החדר שלו, היינו שם. כן, פה כבר... בוא נראה, אולי עדיין יש פה כמה דברים. יש פה למטה כלום. לא, נשאר רק דלת הראשית. בואו נעשה שורט רסט, כי שדו לא מלאה בחיים, ושאף אחד מאיתנו לא מלא בחיים. תעשה, אבל זה מאוד מוגבל, אתה יודע. אמרתי לך, עכשיו אנחנו בקרב מאוד ארוך. ואנחנו נוכל לעשות בו שורט רסט, anyway? לא, אתה לא תוכל לחזור לבסיס לנוח. כאילו שורט רסט אתה תוכל, יש לך עוד אחד. באמצע הקרב יש זמן לעשות שורט רסט? לא באמצע הקרב. עד שאתה הולך לישון, זה ממלא לך את השורט רסט. כן, כן, כן. לא, אני אומר, בסדר, העלינו את זה, אפשר עכשיו לעשות F5. כמו שאתה אומר שעדיף שאנחנו נעשה שינה אמיתית. אתה לא יכול לעשות שינה אמיתית, זה מה שאני אומר לך. כן. שלא יהיה שינה אמיתית בזמן הקרוב. כן. בסדר, אבל הרבה עכשיו זה זמן. הבוס, לא? בסדר. We can talk later. זה אפילו עושה סייב זה. You. What have you done? What have you done to me? There is no redemption, can't you see? It is too late. If Melodia could see all I've done, she'd know. She'd know her husband died long ago with Isabel. Unlike Isabel, he could not be brought back. זה הקטע עם איזובל, אוקיי? I wish it could be so. I do. But the Moon Maiden did not intervene when my life was dismantled piece by piece. And when I tried to buy it back, it cost me everything. Everything. We are copper pieces in their belts. Tokens to be traded for scraps. You have beaten me, true soul. But the gods beat me first.
you dog. Retribution has come, and her sword is my sword. Ha! Ketheric Thorn would sooner die than lay down his rank cause. Isn't that right, General? I was a fool to hesitate. Power like mine cannot be hidden, cannot be cowed. But power like mine has a price. A price I am destined to pay. You have one last chance to bow. Once it's gone, I'll have no choice but to destroy you both. Do you hear? Bow! The prism. You've had it all this time. You worm. You will bow before me. And if you will not bow, you will break. He will crumble at the power of your touch. Give him all you have. The gods fight at our side! איפה אני? אני אתה ראית בחוץ. את עצמך בקאצין או... לא, אני בחוץ, אני בכלל לא בקרב. אתה לא יכול להיכנס? אני יכול. הנה, נכנסתי, אבל אני רחוק. בסדר. לא מעניין. Let's have some courage. With finesse. זהו? לא. כאילו זה... immunity poison ונרקוטיקס, אני עושה עליו... אני עושה מיסטי סטפ ואני... יש לו שריון ממש טוב, אני זוכר. מה? לא קרה להם כלום לאלה? קרה להם, תראה כמה חיים ירד להם. אבל יש פה מלא, אתה יודע. אני בטוח זה יתקיף יותר. זה מראה לך את הטווח, לא מראה לך את הטווח? לא, נראה לי, הם היו בטווח, אבל כנראה זה מתחלק לפי... זה רק למי שרואה אותי והעמודים מסתכלים. Focus your attack, soldiers.
כוח. בני זונות ברחו לי מהטווח האלה. מתי אתה נכנס? I miss this. שאני אגיע, לא יודע. On my way. My lord beckons me. You must return to your prison, and my daughter must be reclaimed. Your daughter? Isabel. אוקיי, זה היה הסרט שהיה שם, סנוט. You will fall as sure as she. This has only begun. That tentacle was colossal. How can such a thing be possible? This is worth the cost. זה פאק זה היה. אין לנו סיכוי להציל את העיר. מתה. שרדות לא תדע שום דבר. לא מתה, הוא חטף אותה, זה נוטלויד. זה טנטקל זה אלה שחוטפים. שנוגע, כמו שחטפו אותך ושמו לך טאטפול. כשהוא נוגע במישהו, הוא חוטף אותו, שם אותו בכלוב. זה נוטלויד, זה הספינה הזאת של המיינד פלייר. כן. רגע, גם הוא נעלם, לא? כל מה שנשאר פה עכשיו זה רק טרסנוקס. לא, הוא אמור להיות פה, לא יודע, מה הוא עשה אינביזיביליטי או משהו? לא יודע איפה. אני גם לא רואה אותו כאילו בתוך הקומבה. לא יודע, תהרוס את האינקיובייטור זה לו, את הגנרל שלו, גנרלית. כן. נראה. הסודרה הזאת. אוקיי, יכול להיות שהוא ברח, כן, בסדר. נזכרתי. אני אטפל כבר באלה שבעדים, אני לא...
זה לא פולי ווטר האלה. מה? מה זה לאג? מה קרה? או, וואי, איזה לאג. טוב, הרגתי אותה. רק השלדים נשארו. כן. פולי ווטר. אם אני יכול לתפוס שלושתם. בואו נתפס רק שניים. ככה. Keep them guessing. Let's have a little fun. תגבור זה יחסר אותם לחלוטין. Time to press ahead. You've made a grave mistake. There's blood in the air. Let's move. I'm so tired. How do people do this all day? Not over, then through. אני חייב לשלוח אותנו בכבוד. Anything of use? טבעת שעושה נקרומנסי ספל. סטריום נקראים אותי, זה לא? אני אעשה את הדמות קצת יותר מעניינת. אני יודע. בסדר, אני יודע. זה לא היה כזה קרב ברור. No one back home will ever believe this. אמר, לא. Moving ahead. אני אמרתי שאתה בסגה ארוכה, אתה... האמת עכשיו אפשר ללכת לישון, אבל... אתה יכול לראות כמה קסמים יש לי? יש לך עוד. יש לי יחסית הרבה. יש לך, יש לך. כן, אני אעשה על עצמי איזה... למה יש לי מלא מאוד צבעים? שתי קצת. שיפור שתיים.
אוקיי, לאן ממשיכים מפה? למטה? כן, זה נראה לי כאילו במגדל עם הזה, נכון? ג'אירה פה. פה ג'אירה, כן. The general will call that a tactical retreat, I'm sure. But you have him on the run. That thing he summoned was illithid. Follow it below and find him, before he has a chance to subdue the Night Song again. Better they stay here, and hold the tower should Ketheric's army catch wind of our assault. But if you have room for one lone soldier, I would face Ketheric by your side. מה אתה אומר? עדיף לקחת אותה מאשר את... איך קוראים לה? צ'אדוארט? אני לא חושב שהיא מחליפה לך, היא באה בנוסף. You have numbers enough already, I think. או שלא חשוב. You'll want a small force, if you are to finish this quickly. אל Good תהיה. hunting. גם ככה אין לה ציוד עכשיו, אל תחליף את זה. כן. הלכה אותם לעשות גוד הנטינג. אוקיי, עברנו פה על הכל, עשינו לוט לכל מה שיש. לא יודע, אתה שאני זוכר מה עשינו פעם שעברה. זה יאללה. זה יאללה, תכנס. עכשיו, כאילו, זהו. לא היה כלום, מה היה פה? The hole yawns back at you, impossibly wide. A single tentacle burrowed through stone. הייתי מנסה לשרוף אותו. This must be where they harvest the tadpoles. We're close to the source of the infections. All of this, sitting beneath moonrise. For how long? And how deep does it go? Tread carefully. We are How's that very the close to order, the then? source of the Absolute now. That telepathic storm has become a tempest. מה שהוא שם לך. כן, שאלה אם לא יכול להוריד את זה. מה זה משנה? זה טוב, ככה יתקיפו אותך. סוף כל סוף. טוב, כאלה הם לוחות, הרבה זמן לא דיברתי איתם. זה עדיין מסתובב עם המוח שלקחת בהתחלה? איך אני אסתובב עם המוח? מה זאת אומרת? לא יודע. מתרסק בספינה. נכון. לא, שלנו נהרס כזה. הרגתי אותו. אם אתה זוכר, אני הרגתי את שלנו. הרגת? אני לא חושב שהרגת, אני חושב שהיה לנו אותו. No will sparks behind his eyes. His mind has been hollowed out to better echo the commands of the collective. You could kill it, end its miserable life of enslavement. Surely that would be the humane thing to do. You could take advantage of its vulnerability and plunder what's left of its hollow mind for anything that could serve you. אם אני עושה איליטית, זה מגלגל ותופס לי את
זה הרגיל? יכול להיות, לא יודע. צף 5. זה מעניין אותי. קצת שאני לא יודע, אולי נצטרף לזה. Pliant as well-worn boots. אז שתצטרך את זה שוב, אתה כבר לא תעשה לוט. שזה אחורה. Cut, sword, shiver of impact, crack of bone. He removes the brains, digs free the squirming tadpoles. The unworthy ones given over to the illithids to become. Part of one mind. 4 little feet dancing to same song. With a lurch, you realize he means the intellect devourers. Here, the brains are harvested, made part of the hive mind. Nursery. Here they become. Chop, chop. Help them become. Master. Down deep. 1 of 3. 1 of 3. Yes. Yes. Please. Joe. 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 הוא בייסיקלי מבקש שנערוך אותו, לא? כן. שאלת אותו, אז הוא ביקש זה. אתה לא הורג אותה? תכף, אני קצת שודד את המקום פה. המיינד הזה, גם היה בנוטלויד כאלה. תיקח את זה, אפשר אחר כך, יש פה מכונות שאפשר לתקשר עם המוחות האלה. אם היינו שומרים מהטוטוריאל את המוחות שאספנו, גם היה אפשר פה לדבר איתם. יש לי אותם במחנה. שמרת אותם? כן. לא, אי אפשר לחזור למחנה כבר. אני רוצה להרוג אותו, למה הוא בורח לי? הוא עובד. You sought a fight, and now you have one. הוא ביקש מאיתנו למות, לא? או, כל ה... The dance macabre. Never a dull moment.
keep going. Don't touch me. טוב. יש לנו רוג סטק. What to do? נביא את זה לכאן. Can't slow down. עוד בלוק לא מעניין. Let's have a look. זה גם לא מעניין. one piece בו. בסדר. Design. Blood. Death. רגע. שוב בלתי סביר בעליל. חיים שלי. אייטמס. שיקול חיים קלים. זה 10 תחתים רק. זומבים! Protection from evil and good, נכון? או שזה concentration? Still זה breathing, קונסנטריישן. despite everything. בסדר, אבל זאת שיהיה אומרת? כאילו הולכים לאכול לי את התחת, הרי כולם ממוקדים עליי, נכון? אומרים לי. בוא נראה, לא יודע. שהדרך הנכונה לעשות זה AOE או משהו כזה. אחד זה ייקח לנו שנים עכשיו. שאפשר Into the shadows. רגע. I won't give in. אני אעשה טנק, אתם תפציצו. I'm sure! נראה לי נעשה גרדיאן או פייט. כזה רחוק שמת אותו? הוא לא הגיע אליהם. אוי, שיט! אי אפשר להזיז אותו. לא. זה לואוד, יש נפילת קרב. מה לואוד עכשיו? זה ספל לבל 4. זה כזה מפתיתם, הייתי צריך לעשות את זה לאט שלי.
תראו את השפרד הזה, השפרד הזה כל הזמן מחיה אותם. Time to kill. טוב, אני צריך להיפטר מזה שפה. critical miss. Another fight. Let's go. איפה הקוצים שלי? אין לי קוצים. אין לי קוצים. אין לנו יואי בכלל. חשבתי שיש לי קוצים, אבל מסתבר שאין לי. אני אעשה ספיריט גארדיאן ואני ארוץ את הפנימה, אין לי ברירה. הייתי צריך לעשות עליהם קודם ספיריט גארדיאן במקום זה. של חלופים, אלה נקראים undead? כן, גם undead. ארוץ לפה ותעשה גירוש. מי עשה את האיש הזה? זה אתה? כן. הייתי יכול לזרוק גריז, נראה לי היה יותר טוב, הם היו כולם מחליקים. בואו נעשה פולבק מאחורי הגארדיאן. זה שהגיע תורנו. אתה בסטן, אתה לא יכול לזוז. ספר עליי. אני כבר שם, לא יודע. שאלה, אני יכול לזרוק גריז על שדוארד, זה לא יהיה טוב. מה אני עוד יכול לזרוק? קלאוד קיל. לא יודע אם כדאי, אבל... היה שישרו לו בינתיים... יש לי סטינקינג קלאוד. זה סטינקינג קלאוד, אבל זה יתפוס אותך גם. מה עוד יש לי? לא, אין לי יותר כלום, לא יודע. At the ready. Let's spill some blood. Spill some blood. לא עושה כלום. Time to move. ואז שצריך להוריד את זה, את השפרד הזה.
במקום אני אביא עוד. יש לך עוד תור אחד של פרלייז אם אתה לא מוריד את זה עכשיו. Shall we dance? הוא עושה דיסינגייג' ורץ פנימה. עושה דיסינגייג'. שמתי ווב, כמה זה יעכב אותם. Where do I go from here? איזה חץ של לייטנינג או משהו? יש לי, אבל זה לבל 3, כבר אין לי כבר לבל 3. לא, אני עובר לראות אם מתוך... לא כספל, אלא ממש אייטם. יש לי, נו. אבל למה דווקא לייטנינג? מה יש להם לייטנינג? לא יודע, סתם, נראה לי כמו רעיון טוב. אני לא רוצה גם להרוס את הווב, יש פה ווב, שמתי עכשיו. כן, נכון. את המדע שאתה צריך לעשות מיסטי סטפ אבל זה, לשפרד, כי... אלה לא בעיה להתמודד איתם, הבעיה זה הוא מאחורה. הנה, אחד נתקע. עוד אחד נתקע, עוד אחד. רק צריך AOE, זו הבעיה, אין AOE. וואי וואי. יש פה גם מייג'. או שוב זימן אותו עכשיו. דווקא עכשיו אין לי AOE. אני אגיד לך מה אני יכול לעשות, עם שדות אני יכול לעשות בים על כולם. אז תעשה. כן, אני אעשה את זה. אני אגיע טובה. אם אני זורק פצצה... זה מתפוצצת.
זה ירוס את הכתובים או שלא? כנראה, אבל רציתי לעשות בים, לא? כן, אני לא יודע כאילו, אתה יודע, זאת אומרת, זה עדיין לא שור של שדו, עדיין לא שדו. שיהיה התור שלו. אם יישארו זומבים, לא יודע, בינתיים הם מתחילים ליפול. בעיקרון אני יכול גם כרגע להוריד גם אחת. יש איזה 3 זומבים שכבר על הקצה, 3 חיים. 1 חיים. למה זה עושה לי כאילו יש פה דלת? מה דה פאק קרה פה? למה יכולתי ללכת קדימה ואז כאילו... איזה באגים מטומטמים, תשמע. מה אתה מנסה לעשות? איזה באגים? מה אתה מדבר? זה לא נתן לי לעשות צעד קדימה ואז זה כן נותן לי ללכת אחורה. זה הראה לי כאילו אין לי צעדים קדימה. אני לא יודע אם שווה לבזבז על זה את הקרן. הבוס נמצא מילימטר מזה. לא כזה בוס, הוא... אם אני עושה עוד צעד אחד... הרגנו כאלה. יש גם דמג' אני לא בטוח. עושה עוד צעד אחד. Hungry for the slaughter. Step quick. Can't even catch my breath. פה, אני רוצה לנצל את הנתון זמן. Shall we cut and run? שאני אבטל את הווב? So much for peace. אוקיי, אפשר להתקרב אליה. לא, אין לי בעיה, כאילו, לא לכתוב דמג'. בסדר.
Turn someone inside out. אני אגיד לך את האמת, אני גם מתבאס שהטלתי את זה פה, אז אני באיזשהו מקום רוצה שהם יבואו פנימה כדי למות כאן. Go for the throat. לך אחורה, לך לתוך העיקר. נלך אחורה, אני טרטנד, אני אלך אני אחטוף. Survival is all that matters. הנה, עכשיו אתה לא טרטנד, אתה יכול להיכנס עם כן, עכשיו אני לא אפגע בו אם אני אלך אחורה. התקדמתי כדי שיהיה לי ריינג'. זה לא ייגמר. נו, לאג עוד פעם. לאג. לאג. כמה זמן. זה יש לאג, אני לא יודע למה. לא הסתכלו בפס. זה מות של עצמות עליי. Baldur's Gate will know my design. Our design. Need to find a way forward. Someone there? We will take the city. Every soul made true. A fine choice. מה זה המנורות האלה? צריך להוריד אותם נראה לך? עשיתי זומבי. No one stop me yet. מסטריון, יש לו עד שנותן לו זומבי. קיבלת את זה עכשיו? לא, לא יודע מאיפה אני יודע מתי קיבלתי את זה. שחקנו מלא זמן, לא יודע, אבל הוא מת. למה הוא מת? זה לא הטבעת שעכשיו... ניובורן, הוא מקבל אחד כל זה. אבל זה זמני. לא שווה. מה עם הטבעת הזאת? נחליף לו את הראש. Let's get going. How much further can I go? כאילו, הסטרון מתאים להיות נקרומנסי מייג'. הוא לא מייג'. מתאים לו, אתה יודע, לעשות כאילו דרגה אחת בתור מייג' נקרומנסי. יודע. Hurry now. The city calls out for salvation. The chosen are mine. We're decidedly unfamiliar. שיט. בשיחה. תודה. סבבה. לא ידעתי את זה.
לא דילגנו פה על משהו? יש פה איזה מקדש, זה נראה כזה. או מעבדה או משהו. אתה רואה כאילו מאחורה? מה זה מאחורה? מה אתה מדבר? זה חדר שעכשיו נכנסנו אליו, יש פה הרבה דברים. על מה אתה מדבר? לא יודע. פה זה פאזל, אתה לא יכול להדליק את הפאזל הזה? The console bursts into... It is incomplete. אז הפאזל הזה? Console glows as you approach, the mind still desperately yearning for connection. Console glows as you approach, the mind still desperately yearning for connection. It is incomplete. It yearns to connect, but needs you to guide the process, linking each part of your mind to its like. אוקיי. יש 4 חלקים של מוח, כאילו, צריך שזה יגיע לסוף. אבל כל חלק יכול לקחת ראוט משלו, כאילו נתיב משלו. אי אפשר כמה ייקחו אותו נתיב. מה שיש לנו עכשיו לא עובד? מה זאת אומרת? לא הבנתי את השאלה. לא יודע. אתה צריך לחבר את החלקים, יש 4 חלקים. לחבר אותם לחלקים שבסוף. Console glows as you approach. Console glows as you approach, the mind still desperately yearning for connection. אוקיי, כרגע אין כלום. אני צריך ללחוץ על 4 חיבורים? זה הסיפור? זאת אומרת 4 חיבורים. אתה לא רואה 4 חלקים של מוח? זה... אוקיי. זה... וזה. צריך להביא אותם לסוף, צריך להביא אותם לפה. כל חלק לחלק שהוא מתאים לו. אבל הם לא יכולים לעבור באותו נתיב. כל אחד צריך מנתיב משלו. הבנתי את הקטע, אוקיי. אז בואו נתחיל עם המורי. ניקח אותו לפה הצידה, כי זה היחיד שרק הוא מתחבר אליו. ואז אני מתחבר לזה. ואז נגיד הרבה יותר. רק למה אני רואה את זה. זה, ואני מה עכשיו? יש לנו emotions. ניקח את זה. אתה יכול רק שמאלה, ישר זה כבר תפוס. כן. שמאלה... רגע. טוב. מה זה? למה הקולות האלה? לא יודע, זה המוח הזה.
Mind of the Vault. אז נכון לכרגע יש לנו כבר 2. לא נתחיל לעבור לריזה. ריזה בואו אנחנו... Stop. Welcome. יש פיץ. That should do it. Time to see what's back there. חמוד הפאזל הזה. יש פה עוד מוח. Waking Mind. יש פה איזה Blade of Oppressed Souls. מה זה? Long Sword. זה נקרא את זה. בוא נראה מה זה החרב הזה. Discern, faithful. We depart. אני יודע מה? בוא ניכנס להזדמנות בתור הנדל. 7-17 זה עושה הרבה יותר דמג' מהפטיש. בתור one-handed. הפטיש ב-2-handed עושה 6-15. מה זה Crowning Strike? Unleash wails of the dead that fell to your blade and possibly instill Crown of Madness. זה Crown of Madness עושה. זה עושה Psychic Damage. כן. ויש ידיים ש... When you deal Psychic Damage, you also inflict Mental Fatigue for 2 turns. אתה רוצה את זה? כן. רגע, מה יש לי בידיים כרגע? שמתי לך בתיקים. כן, כן, בטח שהוא יותר טוב מהגלאבס והרואיזם. מה אמרת שיש עוד מוח? לא הבנתי. מה אמרתי? מקודם, לפני שמצאתי את חרב הזאת, אמרת איזה משהו. לקחת את זה, לא? כן. Your tadpole echoes, not with presence, but memory, tinged with loss. The ground's design. Order. Perfection. Unity. Every plane as one. Every being in their place. That loss blooms into a sudden fury, burying claws in your mind. Taken. Corrupted. Gone. And just as suddenly, pain and memory are gone, leaving only stone once more. The grand design. The restoration of the Mind Flayer Empire. The dream of all Illithids. פשיסטים. Trust מה עושים now. עכשיו? זה אותו דבר. Is that blood? עכשיו חוזרים אחורה, מה? Never mind. What path lies אני before חושב me? שהמכונה הזאת שאתה יכול... זה היא פה מאחורה. נראה לי בחדר הזה. אם אני זוכר נכון. We will take the city. Every soul made true.
יכול להיות פה. כן, זהו, זה החדר שרציתי קודם. Shouldn't have wished to live in more interesting times. נו שדואה, תלכי כבר. אמא שלך. צאי מהפאקינג נייט, תלכי נורמלי. תודה, תודה באמת. No time to rest. תודה רבה. תצאי משמה. יופי. כפרה עלייך קודם. Still alive. So that's progress. I feel glorious. Empty vessel, nothing more. Lending voice to elder law. אתה רואה את הסטון הזה? רזוננס סטון? כן. זה עושה הרגשה טובה, לא יודע מה הקטע של זה. בגלל זה הדמות שלך אמרה, תקרא, רשום על זה. The stone gives you, those around you, bliss condition. steep in bliss. כן. רגע, אבל זה נותן, נראה לי משהו בשלילי גם, אני לא זוכר. Disadvantage on mental saving tools. כן. איפה אתה רואה את זה? הבאף קיבלתי. Nothing ever lasts, I suppose. יש לי טונו של דברים שאני צריך להעיף מפה. אני אשלח אותם. כן. Keep your distance, darling. לקח את הטור מהאינדו, אבל השאלה מה... אתה שם את זה פה. These symbols are nonsense to me. איפה? So why can I read them? במכשיר הזה. I've never seen these symbols before. So how the hells can I understand them? Road ahead. These symbols are nonsense to me. כולם פלד. So why can I read them? This language is just gibberish. And yet, strangely familiar also. אתה שם? רגע. שמתי לך גולד בתיקים. $74 איזה מכשיר? איפה עוד פעם? אתה יכול לסמן אותו? כי אני לא רואה מחשב. אין פה הרבה, יש פה רק מכשיר לא אחד. רואה, יש משהו שאני יכול ללחוץ עליו כמכשיר. Mind Archive Interface. Prepare the march. My chosen gather below. אוקיי, עכשיו מה אנחנו מדברים עם זה? איך זה עובד? עם הראש? Every day he comes. Every day for 3 days to ask me how I feel
I want to tell, but I am confused. Which day is it? We are his pets. His plan, Lord Gortash. מי זה לורד גורטש? The first, yes. 5 days since he אחד put מהשלושה. my eye, but the first day he came to visit. He says I am the last, that the other subjects have all changed. תפגוש אותו עוד מעט. Head hurts. But he says I'm past the worst of it. That I won't change like the others. He's given me a place of honor, so he can repeat his miracle. And a name. True Soul. She whispers in my mind. She sings, praise the Absolute. Separate cells. I never saw them, but when they changed... My head! I can feel them in my head! אוקיי, בוא נציין ראש אחד. מי זה? Fine bones, sharp jaw. Some variety of elf. Pretty enough for a flesh prison, if not the noble Githzerai features I was born with. The monk-like Githzerai, sibling race to the warrior Githyanki. Their contempt for one another is eclipsed only by their shared hatred of the Illithids. I'd guess you're no willing guest of the Gake either. Perhaps we might aid one another. Warriors of the mind. Oh, there's some physical prowess involved, but the battlefield on which we truly fight the Gake is their own. My order taught a psionic technique much feared by the Gake. They destroyed us for it, and kept me as a trophy. I never broke, but I've spent all these centuries awake, aware. So here is my offer. Use your tadpole, erase me, and I will pass my technique on to you. Okay. Touch my mind and purge it. At the very moment you do, I will make my knowledge yours. The awareness that floods you is nothing like the tadpole. It is tentative and tinged with the loneliness of eons. It fades beneath your touch, but you feel something left behind. A fragment. It is only knowledge yet, without comprehension. But when you use it, you will see. And I see. רוצה גם לקחת את זה? שאי אפשר כבר. יהודי? מחקת אותה, מה אפשר? אי אפשר כבר. אתה לא מחקת אותה עכשיו? מה עשית? כן, אבל היא דיברה קצת, אז לא יודע. כן, אבל היא דיברה קצת. אז מה, עבדת עליה? לא הבנתי. למה היית אמור למחוק אותה? Which is it? Which day? עם זה כבר דיברנו. רוצה אתה לעשות האחרון? לא, תעשה, אני כבר עשיתי אותם. Pardon?
Wouldn't do to phlegm all over Lord Gortash during my first performance, would it? Acoustics are a little off in here. Which is... where, exactly? Oh, just a serving girl with notions. Till I met Lord Gortash. He heard me singing in Beggar's Rest. Said he needed someone to give voice to lost knowledge. A little over my head, being honest, but the Lord has gold. I trust he knows his business. Now, I'd best warm up. Truly? And my ma said the singing would come to naught. Thank you, thank you! Design. But death. Fuck. טוב, סיימת? כן. הוא עשה ניסויים פה על... כן, כן, זה המקום שבו בעצם הוא המציא את הטקטיקות שיצר את הטריסוס. את מנגדם, מה אני אגיד לך? Let's move. Time to press ahead. מה שברת פה? יש פה מיסטריוס ליקוויד. אתה הולכת על זה? Baldur's Gate will know my design. צף 5. לא יודעים מה מצפה לי. We will take the city. יש איזה אסט של זריאל שביקשה לחלץ מפה. לא יודע אם אתה זוכר. תסתכל במפה. צפונה. אי אפשר להביא את קרלק עכשיו. קרלק, וויל. קרלק לא... קרלק סתם שונאת אותו. קרלק לא קשורה אליה. למה? הם שונאות אחד השנייה. היא שונאת דימונים, כן, אבל היא לא קשורה אליה. הם היו ביחד במסיבה של הבוסית של זה. שתיהם שייכים לבוסית של קרלק. Mind flayers and civilians, כאילו אתה לא יודע את זה, מה אני side מספר by לך? side. תראה. This must be where they infect and transform those they kidnap. How delicious. Your tadpole forms a telepathic connection with the device, and a chorus of static energy fills your mind. Every mind flayer in the room calls out hungrily from its pod, seeking release and sustenance. But there are others in the pods, those not yet infected, not yet elithid, terrified, desperate to escape. זבלור פה. The device is open to your tadpole's command, to your authority. בטח רליס, מה זה? הייתי בטוח אפילו איתנו. חלקם איתנו. Feel their anguish. Nothing will stand in my way. Have to keep going.
לא, אתה לא מכיר אותו? מכיר, אני אומר, לא, אני גם מלמעלה, אז אני לא ראיתי מי תקף. מה הפנדה? מה הקרצייה? בן זונה, תמיד עם הספל הזה הם צריכים להתחמק. אוף! הם נלחמים אחד עם השני גם. כן. עוקפי קול, כאילו. לא אפויים בראש, לא חלק מה... מתניהו. בואי. וואי, עכשיו אני ממש מתבאס שהוא לא פה. מי לא פה? וויל. כי וויל הוא, אתה יודע, הוא הסורד אוף... איך קוראים לזה? כמה אתה יורה איתה עם קרוסבו? למה לא? לא יודע, כי זה... נו, כזה של דקסטרטי. מה הדקסטרטי שלה? 10? זה מוב של דקסטרטי. אין לך שום בונוסים בזה. זה לא מרגיש לך קצת טיפשי? אני אקח את הלבל אחד במשהו ש... היית כבר תעלה לה את הדקסטרטי וזהו, היא מקשטת. צריך לעשות יותר קרום בתי פנים לפנים, לעשות לא עסקה. fair enough. Blood comes easy these days. איזה שעה שם סתם מסתובבים.
כבר נמצאים. This will do nicely. No choice but to keep going. One day, I'll catch a break. I'm ready. מה, אין להם דש או משהו לאלה? אתם זזים. הנה, ירד לך מלא חיים, מה זה? כן. צריך באמת לשתות קצת שיקול. הורגים אחד את השני הם סוגרים. היא בכלל פצועה היה מבוססת. מה הקטע הזה עם ה... אני לא זוכר שהם נלחמו לי אחד עם השני. Let's go. Come on. Can't stay idle. Another step forward. אם אני אגיע אליו בכלל. כן, מגיע. Hells. I didn't think I was going to make it. Thank you. I owe you an explanation. Much more than that. But first, please, the others, the ambush. Tell me they survived. You've heard some of it, I'm sure. That I froze, or broke, or some other lie that is kinder than the truth. We were ambushed by cultists, yes. And then I heard... her. Their false god, whispering promises in my mind. I would be a paladin again, with a god's purpose, a god's power. Everything I needed to protect my people. And all the while, the cult tortured them. They fought and ran and died around me, while I imagined myself their savior. By the time I regained my senses, it was too late. I did not just surrender to the Absolute. For a moment, I welcomed it. It would be nice to think so, but whatever these monsters twist us into, I believe it begins in us. I won't make excuses. I can't make amends. But I know something of what you came to do. I want to help, if you'll let me. Ketherick is below. He thinks you're no longer a menace. Descend and show him how wrong he is. If there are any more survivors to be found, I'll find them and lead them out of this place. Only if you can trust it won't be buried in your back. The Absolute swayed me once before. I won't risk it happening again. Go, my friend. Please, let me do this much.
יפה. מה, אתה האשמת אותו או היית איתו בסבבה? What's in here? לא זוכר ש... Oh, stench. I'm beginning to think I should have stayed in that pod. In there it only smelled like me. Is there any news about Duke Ravengard? Did he get out alive? No. Tell by your expression. Gonna have to fall on my sword, aren't I? וואי. שי עם עצמו זה. יאללה, יאללה. A couple of those flayers were comrades of mine. I'd have been trying to suck your brains out along with them, if you'd arrived any later. Down. The pod lies empty, echoing. No mind to draw on within. נעשה עם שום אינגרדיאנט. אפשר לעשות שורט רסט. שורט אפשר, יש אחד, זה האחרון. שורט תמיד אפשר. כאילו, כל עוד יש. לונג, בוא נראה שנייה לונג. לא, לונג זה לונג. צריך ללכת למחנה בשבילו. כן, נעשה שורט כדי להעלות את החיים. תעשה. Time to see what new horrors waiting for us. Brine pools, but empty of tadpoles. Unusual. Harvesting all the larvae indicates they are getting ready for something big. By Grazit's cock, it's about time you came. Oh, הנה זוקי. Thought you'd have figured it out by now. Now, enough sniffing around and get me out of this thing. Mizora's life rests in your hands. Perhaps you could end Will's pact here and now. כן, זה מה שאני רוצה. את האמת, אתה יודע, את זה אני לא בטוח, לא זוכר שהיה לי את זה. כי אני באתי לפה עם וויל. מה שיש לך עכשיו. ונראה שאתה עם וויל הוא ישר משחרר אותה. זה מה שאני זוכר לפחות. בסדר, 5, כי אנחנו צריכים לשחרר אותה. Incredible. You actually think you hold the winning hand. Fine, I'll play your game. But I amend the pact. Clause F, Section 9. Soulbinder shall bestow reward or favor only upon soul bearers' fulfillment of related obligation. Now, open the pod. Your eyes turn to the control panel next to the pod. It has 2 devices marked with elithid symbols. The controls are open to your tadpole's command, to your authority. אין מה קורה אם אתה משאיר אותה פה. You can make no sense of the symbol. The button symbol means nothing to you.
What's happening? What have you... Your heart burns red hot, then goes hollow. A presence disappears from your mind. The Hells have taken Will as their own. He is lost to the fires of a furnace. Wasn't just her fate we decided. Will. He belongs to the Hells now. Okay, no game. מיד רגע מה. כן. מה זה? כמה אחורה לקחת אותו? לא, זהו, לקחתי אקסטרה, זה בוא נראה עכשיו. כי עשיתי F5 בתחילת השיחה איתה. אז תעשה F8. זה אחרי שהוא וויל נעלם, זה התחיל לעשות אאוטוסייב, עצרתי את זה באמצע. אחרי שהוא וויל נעלם, זה עשה אאוטוסייב. בסדר, אבל אתה רוצה לעשות לואוד לקוויק סייב, לא לאוטוסייב. קוויק לואוד, זה F8. Mizora's life rests in your hands. Perhaps you could end Will's pact here and now. בעצם אני זוכר מה זה. יכול להיות שאני כן עשיתי את זה. Your eyes, the controls are open to your tadpole's command. To your authority. הייתי פה עם וויל, זה בטוח, אבל אני גם עשיתי את הצ'קים האלה. נראה לי שעשיתי. סתם, אתה סוחט ממנה חרב, היא תביא לך חרב. לא תשבור את הקונטרקט על זה. חרב טובה, אבל... Good work. I'd give you a gold star, but I'm fresh out. As for the pact... Clause Z, Section 13. If the Soulbinder consents to separation, she will release the Soul Bearer from all obligation within 6 months. 6 months? We could be long dead before that long's elapsed. Ignorant thing. It's always the terms and conditions that get you. אתה יודע שהיא רק חצי דביל, היא לא דביל מלא. באמת? איך קורא לזה? כן, היא אמרה לי. חצי טיפלינג, חצי דביל. טוב, בוא נאיים עליה. Not going to happen, but I do like your spunk. Right. I'm out of here. I need a long bath. I'll leave you to your very serious business. But don't you fret. If you survive this place, I'll find you. The pup will be needing me. Count on it. Oh, and ask Will how we met. I've loosened his tongue. It's real cracker of a tale. Ta-ta. טוב, או שהיא לא מביאה חרב, לא יודע. אני זוכר שהיא הביאה לי חרב... כי הייתה איתו וויל. לא יודע, יכול להיות. טוב, נראה לך שיש פה לאן לעבור? No tadpoles in this brine pool. מה קרה? Hello. A parasite.
brimming with magic. יש פה תת-פול. What the... Empty of tadpoles. I wonder where the little wrigglers went. שאין תת-פול, לא יודע. למה היא אמרה שיש תת-פול? Still breathing. Despite no more tadpoles in here. יכול להיות שלקחתי? שלחצתי על זה? לקח לנו, כן, לקח לנו, יש לנו 5 עכשיו. מצאתי אחד. עם אסטריון. למי עדיין לא נתנו? לאסטריון ושאדו, נתנו. כן. זה רק מה שאנחנו יכולים כרגע לתת, כולם בבסיס. סוציאליסטים, אין לנו... אוי, פאק, מה עושה? מה קיבלת פל? Watch your back. Go. Can't give up now. Prepare the march. March. טוב, נמשיך. Another step forward. General Thorm was attacked. The order to evacuate given. You should not be here. I conclude you are one of the attackers. Trying to pull rank? And yet not a word of concern for our dear General. I shall present your bones to General Thorm as retribution for what you did to him. טוב, אני רוצה שנייה לראות מה קורה אם אנחנו מצליחים לעבוד עליה, אז אני עושה לא... יש ממש כרגע. נכון? כן, עם ברקס. כאילו, זה שאני כל היום מפוסה בדם, לא מזכיר את זה שאני כאילו כנראה הרוצח. יודע. כל המקום הזה מכוסה בדם. The order to evacuate given. You should not be here. I conclude you are one of the attackers. שימו פנטג' במקום 1-4? לא יודע, יש לך קסמים בכלל? חשבתי שנגמר לך קסמים כבר. I have no need for a throne. You would merely get in the way. Go on, make yourself useful somewhere. If you cannot manage that, just stay out of the way. Gather yourselves. Soon we march to victory. לא יודע, לא כזה מעניין, עדיף להרוג אותו, לא? יודע. מה חשבת שיקרה? עובדים עליה, נמנעים מקומבט. לא, הנה, אם תוקפים אותה עכשיו זה רק היא. חבר'ה הם הולכים. Not for communal use, it seems. אבל גם אי אפשר לגנוב עכשיו מפה. The end is coming. Do you feel it? קעקועים יפים יש כזאת. כן. Best keep your hands to yourself. Tempers are rising. Best keep your hands. כן, אני לא... Not for communal אתה יכול use. פשוט להתקיף אותה, אתה יודע, מה אתה עושה? Since you just damaged something wrong.
אני רוצה לפתוח את התיבה. Sometimes the only way out is... 52 גולד ואירו פייר. איזה פח. אבל אירו פייר זה נחמד. יכול לראות את זה. או, כמעט הרגתי אותו. Not even the worms will want you to go. I'm done with you. Missed this there. אז אפשר לראות. מה הסיפור איתך? בוא נראה. מייג' ארמור, טמבו לא סטייל ומנטל פטיג. או, מגניב, כבר מקבלת לגלגולי הצלה. הסכום הזה אולי זה עובד ל-13. אבל גובין כמו זה סתם נעשה לסרט קצת. זה אתה יודע, שאתה יורה פיירבול זה, נו, זה אינטליג'נס. זה בגלל שזה מגיע מהקלאס, זה לא מגיע מהקלריק. אתה אינטליג'נס מודיפייר. אם אתה רוצה להשתמש משהו עם קריזמה זה, נו, סקרט פליים, מה יש לו שם? כן. אחרי הם עושים את זה. שילד, יש עליו שילד עכשיו. זה ריאקשן, אימיונטו, יש לו הרבה... אין לו הרבה, יש לו AC 15. אתה דופק לו מכות או שאני אזרוק אותו באוויר? לא, מה יש לך לזרוק אותו באוויר? אני מילי, אין לי בעיה שהוא פה לידי. את זה אין כבר לזרוק באוויר. למה יש לי דיסאדוונטג'? אני פויזן? מה קרה לי? טוב, נו. לג. Light on my feet. חזקה ביץ', ראית? מה? חזקה שהדוחת. חזקה? מה היא עשתה? לא הסתכלתי בכלל. במכה אחת, היא עשתה זה. כן, עדיף להשתמש את באמת בקאפ אחת. Light on my feet. גם לה יש פלפילד. אתה רוצה אותו? מה? מה זה פלפילד? על מה אתה מדבר? פליל.
פלייל? אני לא משתמש בפליילים, למה אתה כבר מציע לי אותם? תוכל למכור את זה, כי מה, לא נעים לי שרק אני לוקח את אין לי מקום, תראה, כל התיקים שלי מפוצצים. תמכור אתה. The moment comes. The absolute moves. עוד לא זמן. זה potion of animal speaking. אני יכול להבין אם זה לסדר תעשי לייט על החרב, בגלל זה אני לא רואה טוב. סוף סוף אני רואה לאן אני הולך. וואי, איזה חוויה אחרת שאני מסתכל. Seems simple enough. נכנס איפה בטחול הזה? זה שער שפתחנו אותו פה, לא? מה? לא באנו בדיוק מפה? לא יודע, באנו מאיפה שבאנו, אנחנו צריכים ללכת נו, איפה קטריק? מבין, אני עוזר פיגור קצת. פתח את המפה ותסתכל איפה הסימן שאלה? פה. A whole fleet of Mortaloids. How many true souls have passed through this place? יש פה איל. אני אקח את העיר. הייתי כאילו עוד אחד יום? לא כולנו מקבלים את זה? מה זה זה? כן, כולם. איזה נוס באש. Is anyone else's tadpole squirming around a lot more than usual? It's almost like it's excited by something, drawn to it. No longer a background murmur. The presence in your mind builds to a roar. We've found it. The Absolute is behind this door. הנה גורטש. עם וויל ועם
You said it was under control. It isn't you I answer to, Gortash. Oh, the general voice. Is this where we salute? Salute, yes. With cleavers through his blood-starved flesh. How it crawls with failure, like flies on lick-wet carrion. You forget yourself, Orin. I have played my part. You've built an army for our masters, true enough. But what of the astral prison? A rogue true soul flaunting it under your nose all this time. And you ran from her. Sure that they would follow and deliver it into my hands here. If you would cease these distractions. The distractions have been yours, Ketherick. Perhaps we never should have dug your daughter up. So you haven't lost your edge. But you're still not as sharp as Orin, I wager. The Slayer against the Undying One. That'd be fun to see. His crypt breath sings to my sinews. Again, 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 again. But he must lead the murder march to Baldur's grave. If the weapon is truly in your grasp, Ketherick, might I suggest closing your fist? Orin and I can wait for you no longer. The plan proceeds. We're going to the city, and we expect you to follow. Army and the weapon in tow. The Edict of Bane. The Lash of Bard! מה דה פאק? זה כאילו מוח? זה האלדר בריין. לא סיפרו לך כבר על האלדר בריין? The Testament of Merkel! An elder brain. One of the cruelest and most powerful creatures in existence. Enslaved by mere mortals. There we are. It wouldn't do to fight in front of our guest. Behold, Duke Ravengard. The Absolute. Helm preserve us. You wag your word flap in vain, Alderling. Once the worm holds the whip, your shredded flesh will serve us. Now, it's really time we were going. The Absolute. We will empty this place and begin the march. You may catch up with the army once you've retrieved the weapon. And Ketherick, do try not to sulk. You're supposed to be the fearsome general come to conquer the city. And I am the hero who will save it. It is time, faithful ones. March on Baldur's Gate. We go to prepare the way. טוב, אם אני מבין נכון, אז מה שקורה ששתי הבני זונות האלה מצאו דרך להשתלט על המוח הזה. כן, שלוש, לא שתיים. כל אחד יש להם... קיבל כאילו את החיות הבת שלו ואז מצטרף אליהם. לא, זה כל אחד מהם יש אבן כזאתי שבעזרתה כאילו הם שולטים. הם צריכים את שלושתם, לא ראית שכל אחד שם קרא לאל שלו? הוא קרא למרגול שזה אל המוות, היא קראתה לבעל שזה אל הרצח, והוא קרא לביין שזה אל טירני נראה לי, לא יודע, אל עוד אל רע. כל אחד שם הוא צ'וזן של אל אחר.
אבל הם שולטים ביחד על האלדר בריין, צריכים את כל שלושת האבנים. כן, האלדר בריין כאילו... האלדר בריין זה כאילו אבסולוט, הוא באמת שולט על כל הטרו סולס. כן, הוא לא... הישות אבסולוט לא באמת קיים. כן, זה אלדר בריין, אבל כאילו מה שאנשים אומרים, אבסולוט, ראיתי את האבסולוט, הם מדברים על האלדר בריין. הם מדברים על האלדר בריין שכאילו הוא בעצם כלי התעמולה שהם משתמשים. הוא מתקשר איתם, עם כולם. איזה פוליטי הדבר הזה. כאילו, זה ליטרלי מדבר על שליטה בהמונים על ידי... אתה צריך לדבר עם גל גם, גל התלהב שהוא... כן. גל... גל ועם הבן שלו. There you are, as predicted. What is it, I wonder, that draws one toward death like a moth to light? You could have run away, absconded with the prism. The one thing that could prevent me from fulfilling my destiny. But the lure of one's destiny is irresistible, isn't it? Perhaps you hope to learn your place in history before you are erased from it. A bright flash of clarity before the snuffing out. The very fact of your being attests to its power. Despite your infection, you resisted the brain here in the heart of its domain. What good is an army of thralls if they do not obey their master? Let us speak plainly. My Lord Merkel gave me the one thing I desired, the one thing no other god could grant me. My daughter's life returned. Her heart beating once more. For that, he asked that I serve as his chosen. Join Orin and Gortash to grow the cult of the Absolute, and then take control of it. He's never had a more devoted follower. I have fought great wars before, in the service of other gods and other powers. But for Merkel, I would condemn all of Faerun to death. You are all that stands between me and my destiny. And you have brought the prism here. I will kill you now. And then I will raise you as my servant. Repent? Would that even be possible? Perhaps. No. There is no repentance. No release. My debt can never be repaid. דילגת על הקרב שלו. היה קרב? כן, הוא אמור להילחם איתנו עכשיו. אני לא ידעתי שזה אפשרי. אני לא הייתי נחמד אליו כל כך. He is listening. He is... אבל עדיין נלחמים עם ה... בפייס 2 זה אמור להיות.
את האמת, קרב לא קשה. Shit. הפייס הראשון היה הרבה יותר קשה, אמור להיות. Ketherick is invincible so long as Night Song is rotting his cage. מגניב שם פורחים, וואו, חריזמה 19. רגע, מה הולך פה? זה עדיין כאילו חלק מהקרב הראשון. לא יודע מה הולך פה. יש את איילין שם, שהוא תפס אותה. אנחנו צריכים כאילו לשחרר אותה, ואז היא עוזרת לנו. לא יודע. עכשיו אפשר פשוט להרוג את מרקל וזהו. נראה לי, כי הקרב הראשון זה עשה כאילו דילג עליו. בגלל שאמרת לו ריפנט. אני אוריד את ה... יכול להוריד את המים פלר, ולעלות למעלה ולדפוק בו מכות רצח. יש פה מלא אץ, אני לא יודע אם האץ זה היו כאילו כשאתה שיחקת. היו, אבל זה בפייס הראשון, זה שייך לפייס הראשון. אז הפייס הזה הוא יותר קשה. בגלל זה הוא יותר קשה ממה שאצלך היה בפייס הראשון. השני, סליחה. לא הבנתי כלום. הפייס השני פה יותר קשה מהפייס השני אצלך. בסדר, זה עדיין יהיה יותר קל, כאילו מה זה משנה? אני אומר לך, הפייס הראשון היה יותר קשה. פה אתה עושה רק את השני, והשני היה יותר קל. קטריק is immune. למה רשום קטריק is... טוב, לא יודע. invulnerable. אני יכול להיות שהוא גם immune, אולי בכל מקרה צריך לשחרר אותה. אולי, לא יודע. אני יכול לעשות דש breathing, despite everything. בוא ננסה לראות עליו ונראה אם הוא יחתור. יקבל דמת. הוא יגיע בכלל. לא, המיון. נראה לי? כן, המיון. invulnerable. טוב, צריך לשחרר אותה. משחררים אותה על ידי זה שמפוצצים את הדבר הזה? לידה? תעשה לה help. רשום can be helped. בוא רבה אני... דאבל סטן. ופרייטן. וואי, מה זה? מי מת? אתה מת כבר? זהו? אני לא מת, אני סטן ופרייטן. אתה לא רואה? אני לא, נראה לי כאילו אין לך חיים. כן, אין לי חיים, אבל זה לא ממנו, זה המיינד פלייר עשה לי את זה. עוד רגע אני בא. הלו. כן. שאלה אם אני עכשיו מקדיש ריפוי עליך או שאני תוקף את המיינדפלר. לא יודע. מקסימום אני אקח שיקוי. אתה תוכל? כי אתה פרייטן, זה כל החרא הזה. כן, אני סטן גם.
ניסטן, לא, הפרייטן לא... זה... לא יודע, רשום one turn, לא יודע כמה זמן זה עוד. למה כריזמה יש לך פעם הזה? אני אולי אעשה לו פאנישמנט? אני יכול לעשות לך פרזרב לייף או לעשות לו אינפליקט מונס. שנעשה לך פרזרב לייף נראה לי מפחיד אותי שאתה תמות בתור הבא. From here. וואי, אתה נראה במצב רע מאוד. לא עשיתי כלום עדיין. כן, כן, זה... בגלל שאני רצתי לראות עליו, לא הייתי צריך לרוץ לראות עליו. צריך לסמוך על זה שרשום invulnerable וזה. Can't even catch my breath. בסדר, טוב. למה זה יעלה אותך? לא יודע, לא הסתכלתי. איזה דיגום מסריח, רואים? יופי. זאת האליטית הזו הולך למות. שאלה... הגיע תורי.
going? Best be on my way. Shall we dance? Over here. Never a dull moment. One life to my life. Sustain me. Not going to last much longer. מה עשינו? אני חושב שזה כן קטריק. נכון, נראה לי, שמעתי אותו מדבר, לא יודע. אני חושב שזה סתם באג בגלל ש... כאילו מהפיס הראשון, לא יודע. זה האבטר של מורקול נראה לי אמור להיות. לא יודע. לא נראה לי שזה קטריק. זה סתם באג. טוב, אני הולך לעשות ריפוי בשני תורות. זה הסטריון, אתה לא יכול לרפא. הוא היה לעלות לך מלא כרגע. למה לא לעלות לך מלא? לא יודע מה עשית, אני לא מכיר את הקסמים האלה. לראות אותו מת. נהג אותו עם הסטריון פעם. שהגיע התור שלו. רק כזה. Impossible. Death cannot take me. טוב, זה כן היה קטריק. I am its master. My lord, hear me. Nothing. I am forsaken. You have no idea what you've done. Isabel. The villain is the rat. Together we have crushed him, brain and body. Now, we pick our way toward our fates, unleashed. You have my sword. My fealty. Do what you must. Then we fly this foul place. The chosen of Mercury's dead. Permanently, this time. Ketheric's netherstone. It's in his armor. Take it. Moving in. זה מעדיף שערים. האבן שלו לא הרמת. לא הגעתי בכלל. What's hiding here? אז לך תארי.
לא הייתי בקצין, היה סטריאו בקצין. זאת אומרת, לא ראית את הקאצין, לא? כן, כן, אבל זה היה סטריאו. הנה, עכשיו אני בא. In death, the body is cooling, but energy radiates from the stone. Remarkable. Truly. And now the picture comes together. The Absolute is neither god nor man. It is the Elder Brain you saw, held here by those three against its will. The crown it wears controls it, and these stones control the crown. It has been dominated. To master an Elder Brain, to subdue it. Our enemies are formidable. A temporary reprieve, but a welcome one. With a brain on its way to the city, its influence here is weakened. אתה רואה את שלי או שאתה רואה את שלך? אני רואה את שלך, אתה... The crown's markings suggest it was forged in Netheril, an ancient empire whose mastery over magic rivaled that of the gods. It is a crown of domination. The stones were taken from its crest. They are nether stones, imbued with the ability to control the wearer of the crown. The crown's Netherese magic must be the true source of the parasite's abilities. This must be what elevates their potential. And it must be the reason nobody could heal you. If the crown can do this to the parasite, I dare not imagine what it is doing to the brain. One of them I know, Lord Enver Gortash, an arms dealer and a slaver. A worshipper of Bane, the god of tyranny. The other is a mystery to me, but the way she spoke, it is most likely she follows Baal, god of murder. Ketheric was a follower of Merkel, which means the Absolute is a front for the gods of death, and our enemies are the chosen of the dead three. Bane, Baal, and Merkel. The tyrant, the assassin, and the necromancer. They are known to pick from their most devout followers a chosen, granting them incredible powers. Each one alone would be a formidable enemy. But working together and controlling an Elder Brain, I dare not imagine what they might achieve. We prepare for the fight of our lives, and the lives of everyone in Faerun. The army of the Absolute is marching on Baldur's Gate. Within the city, an Elder Brain, brimming with power, ready to turn everyone within its reach into mind flayers. All it needs is an order the Death Gods chosen are on the cusp of giving. We must wrest control of the brain from the chosen before that happens. We must take their stones. Our chances of success are slim, but we must not fail. If we fail, everything ends. I will be your shield, but you must be the sword. And when the chance comes to strike, you must take it, for there may only be one chance. אין כמה אנדינג זה של המשחק הזה. כי בחלק שאני נמצא זה נראה שיש כמה. איפה הלכת? אתה פה? כן, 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 אני קורא את המכתב שהבת שלו כתבה לו, פאפה אליו. שירן יותר טוב ממה שיש לי. שלא, בטח, יש לו שירן מטורף, אמרתי לך. כן.
האמת לא כזה מטורף, אבל שעון טוב יש לו. מה זה ה-Howl of the Dead? זה לא רע בכלל בתור AOE. שתק את כולם. אני לא יודע אם זה יותר טוב משלי, אבל... מה זה זה? השריון הזה. יש לו AC אחד יותר ממה שיש לי. אבל שלי נותן לי All Incoming Damage reduced by 2. גם זה יש 2. שלך אבל אין, לא יכולים לעשות לך קריטים. כן. יש Howl of the Dead, מה זה Howl of the Dead? Let out bone chilling howl that numbs nearby enemies. בונוס סקשן. זה נחמד. מוריד להם את המובמנט ספיד בחצי. ספלקאסטר has advantage on attack roll, זה נחמד. Howl of the Dead הזה נחמד. טוב, שאלה אם אתה רוצה לאבד את זה. מה זה Intense Adamantite Backlash? When a melee attack hits you, attacker send reeling. אתה עושה את הרילינג הזה, כמו אני רואה רילינג. אתה מאבד שני דברים בעיקרון, את ה-Adamantite Backlash הזה, ואת ה-Attacker Scan Land Critical Hits. כן. תכף נראה. יודע, מקסימום אתה, נו... הפטיש שלו... תחליט איזה מהם וויל לוקח, כי מה שאתה לא תיקח אז הוא נשים לוויל. כן. נחליט את זה מקסימום בסשן הבא, תחילתו. עד אז אני אהיה פה יותר... השאלה אם כדאי להחליף את החרב שנותנת לי את המכה הזאת שבאמת הוא מיוחדת, הקראונינג סטרייק. בשביל עוד 2 דמג' וורן. טוב, ניקח את הכל, נחליט בזה. יש לו גם שילד מעניין. זהו, שיש עוד קרבות, זה עדיין לא נגמר. עוד לא נגמר להיום, כאילו, זה פה? לא, אפשר לשמור ולהמשיך מחר, אבל כי זה עדיין לא... אני סבבה, אבל כאילו, אני חושב שאם אני זוכר נכון, זה עדיין לא נגמר. עדיין יש... כאילו, אתה עדיין לא יכול לישון. אמרתי לך, זה ארוך, קטע הזה. יש פה שולחן עם כל התוכניות שלהם. ספר עם התוכניות שלהם ו... מה עוד? יש פה כל מיני מכתבים, invitation to Lord Gortash. אני מנסה לראות, אתה יודע, יש לי פה כל כך הרבה משקל. I'll give it a shot. גם המוחות האלה, אנחנו נצטרך את המופן? כנראה שלא. גם הקשבת להם כבר, מה כבר נצטרך אותם? אבל עשינו לוט לו הכל, למה אתה עכשיו, מה אתה צריך עכשיו לרוקן? לא, אני יותר מדי משקל. אני לא רואה אותך באוברווייט, אתה לא אוברווייט. לא, אני אהבתי דברים, כאילו זרקתי את המוחות, זרקתי עוד איזה שטות. היית מעיף רק את הארמור, שוקל 20 קילו. כאילו שם בזה וזהו. בסטש. טוב. כנס לפורטל? כן. אמרתי לך קטע עם הזאתי, זאת שבאה לדבר איתך. I'm so tired. If you've got How do your people breath, do this all day? we ought to discuss our next steps. כן? הגענו למחנה. זה מחנה, זה לא מחנה. אוקיי, לא, כאילו אני רואה פה את הרוח שלנו, אז אתה יודע, חשבתי שזה... אנחנו במונרייז טאוור. כן. יש לי לאגים גרפיים פה.
טוב, בוא ניתן לשאדו לדבר עם... אתה התחלת כבר לדבר. לא התחלתי כלום, אתה הלכת. כמו זה מראה, כמו זה, עליך. אני לא רואה את עצמי, אני לא יודע על מה לדבר. You were dead. I saw your body. I'm here. And so are you. And my father, he can't hurt us any longer. אשתו? הייתה? I dreamt every night כאילו, that you'd come אשתו back to של me. הזה הייתה? אשתו של מי? על מה אתה Somehow it was מדבר? all a nightmare שזה Dawn would שהרגנו עכשיו. undo. לא, מה פתאום? I איזה had no אשתו של מי? על dreams מי at אתה all. מדבר? Nothing but darkness. And when I woke, my father said you were dead. His soul was poisoned by the god of death. His sick devotion ruined him. But for all his sins, he brought you back to me. Are you all right? I will be. And you? In this moment, I want for nothing. היא האמא שלה או הבת זוג שלה? היא הבת זוג שלה, אוקיי, הבנתי את הקטע. שכאילו זה. Ah, there you are. This is Aelin. Aelin, this is... היא מלאך, היא לא בן אדם בכלל, היא כמו מלאך כזה. Oh, but we have met. This is the soldier that freed me most valiantly from the Shadowfell. They watched my boot crush the very brain of villainy, and fought well against your changed father. May he rest in peace at last, now that he's dead. I have more to thank you for than I knew, and we have much to discuss. Perhaps we could join you in your camp later? בטח, בטח. זה אני? כן. לא, זה לא אני. אני גם מסמן. היה לי פה באג. No fist left behind. זה אתה מדבר, איך זה אני רואה אותך, אבל... אבל אתה רואה שאני מסמן את זה, מה אני אעשה? גם אני מסמן. תצא מהשיחה, אתה יכול לצאת מהשיחה. אפשר לקרוא סלקשן, יש לי פה את המניו הזה, כן. אתה גם יצאת מהשיחה? אני לא בשיחה, אני תמיד יכול לצאת, כאילו, מה זאת אומרת? כאילו עכשיו אני כן בשיחה. I would have words with you. Like your mind. Now, you will leave us. We must take succor in one another's bodies and words. Aelin! We'll see you later. אני גם רוצה את שלו. מהחבר שלנו. A curse lifted. The dead three allied once more. The balance shifts. There are depths to this alliance yet unplumbed. Consider, mortal. Do Illithids possess souls? שאלה חשובה הוא שואל. הוא יודע מה לשאול. אבל מה שאני הבנתי מהמשחק שלי זה שכאילו התשובה זה... אין פה את התשובה. Nor canst thou count mind flayers among them. שאין להם סול. Yet, the three amass an Illithid army void of apostolic souls that could imbue them with power. אני לא יודע. A flock without souls. אני לא יודע אם עובדים עליי או שיש להם סול. This is the question thou must come to answer. Until such time, be availed of my services. אני לא יודע אם עובדים עליי, אתה גם עליך, אתה תראה, לא יודע. זה היה לוגיסטורי, אני רוצה לקרוא עוד פעם כמו שהוא אמר לי.
לא אומר לך יותר מדי, הוא אומר לך שאתה תתמודד עם השאלה הזאת. ממה שאני מבין ממנו, אין להם נשמה. גם אני חושב שאין להם, אבל לא יודע, מערערים אותך קצת אחרי זה. תראה, אתה צריך להתמודד עם השאלה הזאת. אני לא יודע, זה גם נראה לי שאין. אני לא יודע. אתה לא יודע אם עובדים עליך או לא. אני קשה לי כבר להבין. I'm surprised to see you. No. Where matters of balance are concerned, I am eternally cold. Yes, Bane, Lord of Darkness, Baal, Lord of Murder, Merkel, Lord of Bones. Once judged, ascended, then vanquished, as one and as three. The alliance is reforged, mortal. The plains thus quake, and the gods shudder. אתה יודע שאתה משחק עם הדארק אורג' הוא מאוד קשור הסיפור שלו מאוד קשור לכל מה שקורה שם, אז זה יותר מעניין. יש לך היסטוריה קצת, זה עם Very well. טוב, יאללה, דבר עם זאתי, ג'אירה, לא יודע מי עוד יש פה. ג'אירה ונסיים כבר עוד מעט. Our enemies spread like rub rot. Treat one patch, and two more bloom in its place. An elder brain, bound by lost Netherese magic, with servants of the dead three holding the chain. Reminds me of old times. Extensively. Mind flayers, too. But I never dreamed of seeing gods and Illithids working in consort. It is most disturbing. But take courage. We have killed a man who could not die, and stripped the Absolute's army of its general. You have a nether stone, and you're on the scent of two more. These chosen have reason to fear you, and I would like to be at your side when you confront them. Glad to be there. Falling foul of Ketheric convinced me that my grand adventures were behind me. That even if I survived, I should hang up my blades. But you convinced me otherwise. We ventured into darkness together. Now we've come out the other side. I'd say I'm feeling a little... When we reach Baldur's Gate, there will be even darker paths to tread. I will follow you wherever they lead. How does it compare to a shadow-cursed inn? With the Absolute's army gone, the Risen Road should be clear. We can follow it all the way to Baldur's Gate. There's a Harper's safe house in Worm's Crossing. Denthalen's Dancing Axe. We do well to check in with them before entering the city proper. Beyond that, our course is yours to set. I can recall how to take orders, as well as give them. יש לנו שתי דרואידים. כן, זה הרווחנו. אמרתי לך, בדארק אורג', בסיפור של הדארק אורג' היא עזרה לי הרבה שם. זה הרבה קשור אליה.
כן, נראה שיש לה מלא תוכן גם. יש לה הרבה היסטוריה. בוא נדבר עם הפליימינג פיסט. You'd make a fine fist. הנה אלסיה. Thaniel rests well. He's healing very rapidly, now that Oliver has returned to him. I knew I could put my faith in you. If only we had met sooner. I can't say for certain, but we'll see it come to pass long before this place recedes behind us. Don't worry. All is at hand. We can depart whenever you're ready. No more than my right hand can absorb my left. Oliver is helping Thaniel to recover. They both lie dormant, like trees awaiting spring. Once the curse is lifted, they can stand as one or as a pair. Whatever they wish. I hope they will remain as a pair. It will be good for them both to have a friend, once I'm gone. Still, I would like to return here someday. See Thaniel and Oliver again. In my meditations, or perhaps in person, if the Oak Father wills it. I hope he does. איפה קעקוע? יש לו על הפנים, אבל זה לא היה חדש, זה תמיד היה. לא ראיתי את זה. I have. But perhaps there is more that I want. Anyway, once the curse is lifted, nature can take its course without me. I belong at your side. And I'm glad to be had. Glad to be with you, I mean. You did it. Ketheric Thorm is no more. The Shadow's grip is broken. Soon, the land shall heal. I would agree. But patience is needed. Nature moves at its own pace, and bestows its bounty when it sees fit. Give it time. A reward shall come to you when you need it most. יש פה עוד מישהו? מי אלה? מי זוכר וזאת דיבר מידע ודבר עם ארפה? With Jahira to lead us, and you bringing light to the shadows, we might just have a chance. Safely onto Baldur's Gate. Long, dark below, but light. My mom lives in the lower city. If those freaks hurt her, I'll turn them inside out. When Duke Elton formed the Flaming Fist, he sought out people of courage and honor to fill its ranks. You saved Daniel, lifted the curse, and killed an immortal. It's safe to say you'd have been recruited in an instant. Gruff and intimidating, but he had the courage of 10 men and a love for Baldur's Gate few could match. I don't know if this Duke Ravengard is the same, but I will say this. The Flaming Fist are the cornerstone of the city. I hope you can save him, for the good of Baldur's Gate.
When this land fell to the curse, I should have gone with it. Thaniel is the only reason I survived. It's only fair I stay here and wait for him to awaken. I don't think there will be an after. The truth is, the Shadowfell broke something inside me. Something no healer can fix. I don't know how long I have, but because of you, Thaniel is safe. Because of you, I could help him as he helped me. So... Okay. Now safe? Okay. Like your mind wants you dead. How'd you survive it? Thaniel. I had to look after him. היום היה יום רביעי, נכון? כן. כן. מחר חמישי.